אחרי סערת החוק הפולני, חבר הכנסת יאיר לפיד טוען שישראל צריכה לנקוט בצעדים נגד ממשלת פולין וממשיך לתקוף את ראש הממשלה נתניהו. לפיד ממשיך בקמפיין לראשות הממשלה וטוען שאם יזכה יקים ממשלת אחדות עם הליכוד ועם המחנה הציוני. כתבנו אלירן טל פגש אותו. ערב טוב, חבר הכנסת יאיר לפיד. ערב טוב. אתה הובלת את המאבק בחוק הפולני, אבל מי שנובר בחוק עצמו וגם בדפי ההיסטוריה, מבין שהממשלה הפולנית מנסה להתנער מהאחריות שלה כממשלה בשטח כבוש על ידי הגרמנים לזוועות שקרו על אדמת פולין. זה חלק מניסיון מכוון להכחיש את חלקם של הפולנים בשואה. כשאתה מסתכל על מה קרה ביודבובינה, שבו בלי שאין אף גרמני בסביבה, הפולנים תופסים את כל היהודים. אזרחים. אזרחים פולנים תופסים את כל היהודים, קולעים אותם באסם ושורפים אותם בחיים. זה לא בגלל הגרמנים. אבל זה לא הממשלה. אין ממשלה פולנית. לא הייתה ממשלה פולנית. ישראל צריכה להגיד להם, אתם רוצים להתעסק איתנו בסדר, אנחנו נתחיל להפעיל את קשרנו גם נגדכם, כי ככה אנחנו נוהגים מול מדינות שמבזות את זכר השואה. תשמע, אתה בטח תרצה לנצל את הבמה הזאת כדי לפרגן לראש הממשלה ושר החוץ נתניהו. נפגש בשבוע שעבר בפעם הרביעית בתוך שנה עם הנשיא טראמפ, סגן הנשיא פנס מגיע לכאן ומחבק חיבוק גדול את ישראל, ההכרה ההיסטורית בירושלים כמובן, הביקור בהודו. תשמע, זה לא צונאמי מדיני, זה גן עדן מדיני. יש דברים טובים, וכל פעם שראש הממשלה עושה משהו טוב, אני מברך אותו, אני ברכתי על הביקור, על שני הביקורים, ביקור ההודי פה והביקור של ראש הממשלה בהודו, אני בוודאי ברכתי על ההצהרה של טראמפ בנושא ירושלים, ואפילו הלכתי לערוץ 2 ואמרתי שצריך לתת קרדיט לראש הממשלה. אנחנו בצרות גדולות עם המפלגה הדמוקרטית, אנחנו בצרות גדולות עם יהדות ארצות הברית, אנחנו בצרות גדולות עם האיחוד האירופי, אנחנו בצרות גדולות כמובן עם האום. אני לא אומר על כל דבר כזה שהוא אשמתו של נתניהו, אני רק אומר שאסור לנו לרמות את עצמנו בתחום מדיניות החוץ. כשאתה מסתכל על מדיניות חוץ, אתה לא צריך להסתכל על הצילומים, ואתה לא צריך להסתכל על מסיבות העיתונאים, אלא אתה צריך להסתכל על המטרות של עצמך. מפלגה שלך, בוא נאמר, בעדינות, היא מפלגה מאוד הומוגנית, אשכנזית, תל אביבית, זה הדימוי שיש לה, למעט חבר הכנסת מאיר כהן. אתה מתכוון להכניס שינויים ברשימה? אנחנו כבר מזמן לא מפלגה לא אליטיסטית ולא צפונית. אני חושב שיש לנו נבחרת שאין שני לה בכל התחומים. ואנחנו ננסה וכמובן, והיא תשתפר עוד בדרך לכנסת הקרובה. אתה מדבר עם אנשי ליכוד, אתה באמת מצליח לשאוב אותם למפלגה שלך? כן. ואני אומר להם, בואו ליש עתיד, כי אולי אנחנו קצת כמו שהליכוד היה פעם, וקצת כמו שהמפאי הייתה. אתה מאמין שאפשר להרכיב את הממשלה בכנסת ה-21 עם מפלגות המרכז והימין ללא חרדים? אם יש עתיד תנצח בבחירות, שני הטלפונים הראשונים שאני אעשה זה לליכוד ולעבודה, ואני אגיד להם, בואו נקים ממשלת אחדות לאומית, כי זה מה שמדינת ישראל זקוקה לו. לממשלת אחדות לאומית, פטריוטיות, ציונית, אוהבת ישראל, שלא עוסקת בפיצול ושסע, אלא בייחוד. אי אפשר להתעלם מפרשת יונתן גפן, ואתה גם חבר אישי שלו הרבה מאוד שנים, התבטאויות מאוד קשות וחריגות. יונתן הוא איש מאוד שמאלני. אני חושב שהוא דיבר שטויות. אני חושב שההשוואה הזאת מופרכת, בטח לאנה פרנק, ואני שונא את כל ההשוואות האלה לשואה. ועדיין, אנחנו לא מפחדים מזה שמשורר אומר משהו באינסטגרם. לא יכול להיות ששר הביטחון אומר שהוא יחרים בתחנה הצבאית של צהל מישהו שכתב משהו באינסטגרם, זה היסטריה. ובטח שאי אפשר להתעלם מהתבטאות מדאיגה ומקוממת של מנהל בית ספר בתל אביב, בעד עייד תמימי שהוא מכנה אותה גיבורה פלסטינית, לא פחות. רם כהן הוא איש שמאל מאוד מאוד רדיקלי, שהוא יושב עם תלמידי בית ספר. ותלמיד בית ספר מדינת ישראל בעיניי הוא גם על שב, הוא גם מועמד לשירות ביטחון, הוא יהיה חייל. ואומר להם את הדברים המופרכים האלה, זה לא תקין באופן הכי עמוק, מאוד ברכתי על הפרסום שלכם ושמחתי שאנשים ידעו. בפרשת הצוללות אומרים כל גורמי אכיפת החוק שנתניהו לא קשור, וכנראה גם אם הוא יזומן להעיד, אז זה רק למסור עדות ותו לא. פרשת הצוללות, בוא נזכור, זו עסקה שהוא ניהל באופן אישי. זו עסקה אסטרטגית הכי גדולה בתולדות המדינה, יותר מ-F-35. והוא ניהל אותה באופן אישי. איך קורה שראש הממשלה מאשר לגרמנים למכור צוללות מתקדמות למצרים, לא צוללות כמו ב-2009, צוללות מתקדמות באמת, ושר הביטחון לא יודע, ומשרד הביטחון לא יודע, והרמטכ"ל לא יודע, וצה"ל לא יודע, והקבינט לא יודע. אם ראש הממשלה ידע, אז זה ייגמר בבית סוהר. אבל גם אם הוא לא ידע, אז קרה לו משהו. זה לא נתניהו שאני זוכר. תודה רבה. תודה רבה, אלירן.